חבלי כיבוש. יום שישי, שישי בנובמבר 1942. כנראה אז זה הזמן של הכתיבה, 22 ביוני 1941, זה הזמן עליו מסופר. בפרוץ המלחמה הגרמנית-סובייטית לא יכלו לשער בעיר שכעבור ימים אחדים בלבד, כבר יעלה בידי האויב לפרוץ את קו ההגנה הראשון במרחק מאות קילומטרים מעבר לאוסטריה. בשורות איוב אלו שהגיעו מהחזית היכו את יהודי אוסטריה בתדהמה וברפיון ידיים שלאחר ייאוש, ולמעשה מנעו מהם כל ניסיון בריחה. האויב השיג אותם במיצר והאסון היה טוטלי. יחד עם זאת ראוי לציין כי למרות העובדה ש-21 חודש חלפו מאז חצו הסובייטים בראשית המלחמה את הגבול של מערב אוקראינה, משום מה נשאר בתוקף מעמדה של אוסטריה כעיר גבול עם משמר גבול, בדיוק כפי שזה היה בתקופת הכיבוש הפולני. נדרש רישיון מעבר לכל מי שרצה לעבור לצד הסובייטי. מצב משונה זה היה הגורם השני לאסונם של יהודי אוסטריה, באשר שימש אבן נגף בדרכם להימלט בעוד מועד ובמספרים גדולים יותר מפני האויב המתקרב. משמר הגבול מילא את תפקידו ולא נתן רשות מעבר, ואילו היהודים המעטים שעלה בידם לנוס עשו זאת ממש ממש ברגע האחרון, בשעה שהקרב על העיר היה כבר בעיצומו וחלוץ הצבא הגרמני כבר היה בעיר. הקרב על העיר היה מר והיום משני הצדדים, די למור שבתקופה הקצרה שמ-22 עד ה-26 ביוני 41 פרצו את הקווים הראשיים והעתיקו את החזית העיקרית למרחק של מאות קילומטרים, וכל אותם חמש הימים ערך הקרב האז על כיבוש העיר. מדוע היה הקרב על אוסטריה דווקא כה ממושך ומהגע? לכך רווחו סיבות והשערות שונות. ראשית, מפני שבתקופת הכיבוש הפולני נבנה על הצד הסובייטי לאורך כל רצועת הגבול שמסביב לאוסטריה קו הגנה מודרני ומבוצר מאוד, וזה נתן לצבא הסובייטי את האפשרות להחזיק מעמד במקום זה במשך זמן רב. שנית, ראו הרוסים צורך חיוני ביותר להחזקת הקטע שליד אוסטריה בכל מחיר ובמשך זמן ממושך ככל האפשר, זאת כדי לעזור לגייסותיהם שמסביב ללבוב ולהילחץ מן המיצר ולהיסוג לפנים רוסיה. ואומנם, גם לאחר שאוסטריה כבר נלכדה על ידי הגרמנים, מזה ימים אחדים עדיין היה כל קו החזית דובנה לבוב בידי הרוסים, ודרכו זרמו הצבאות הסובייטים הנסוגים. בנסיבות כאלה, קל לשער את מידת עקשנותם של שני הצדדים, וכן גודל הנזקים ברכוש ובנפש שגרמו לעיר. נוצר מצב משונה כזה שהרוסים החזיקו בקו הגבול לאורך הנהר הורין, והיער שמעבר לעיר החדשה, ואילו הגרמנים התבצרו מעבר השני של העיר לצד הקסרקטינים והביאל מזש. באופן כזה נמצאה העיר גופה, ובייחוד הגוש היהודי, במרכז הקרבות, וכל מיני כלי נשק פעלו על פני שטח זה. במשך שישה ימים תמימים הייתה אוסטריה מטרה להתקפות אוויר בלתי פוסקות משני הצדדים. כתוצאה מפצצות התבערה שנפלו בעיר במספר רב, פרצו דלקות גדולות בכל קצוות העיר, התמוטטו מרתפים ומתחת למפולותיהם נקברו עשרות קורבנות מקרב המתחבאים, והמאומה והבעלה היו ללא נשוא. כל אותו זמן לא ידעו להבחין ידיו של מי על העליונה. בימים האחרונים של הקרבות התקיפו הסובייטים בעוצמה רבה. הטנקים שלהם כבר חדרו לעיר, ונדמה היה כי הישועה קרובה לבוא. אך בשעה מכריעה זו הגיע גל תגבורת חדש למחנה הגרמני, שעדף את כוח המחץ הסובייטי, והגרמנים הצליחו להעתיק את החזית אל מעבר לקו המבוצר וללכוד את העיר. ביום רביעי השני ביולי 1941 התחילו להיראות בעיר אנשים אחדים שנחפזו לעבור את הרחוב, מי לבקש לחם ומי מעט מים, להשקיט את רעבונם וצמאונם מיום התחלת הקרבות. מראה העיר היה חורבן אחד גדול. דליקות השנות, הריסות והרוגים, וכבר למחרת בשלישי ביולי, פורסמה המודעה מטעם הוועד העירוני הזמני שנוסד באורח מהיר,
שתוכנה סוגנן על פי המרשם הידוע ולא השאיר המקום להשליות בדבר כוונותיהם האמיתיות של הגרמנים ביחס ליהודים. בסעיף הראשון נצטוו לענוד על שרבול בגדיהם סרט לבן ועליו מגן דוד כחול. כך כן הוטל עוצר לילה על כל האוכלוסייה החל משעה 9 בערב, ואילו על היהודים אסור היה להיראות ברחוב החל משעה 7 בערב, וכל העובר על ההוראה ירו יירה. האם פרסום המודעה הראשונה הזאת מתחיל למעשה השלטון הנאצי העריץ על חייהם ורכושם של יהודי אוסטריה?